איילה ואנחנו לכותרות חדשות השבת. ישראל במלחמה. 5 לוחמי צה"ל נפלו ברצועה ביממה האחרונה. צה"ל מחתר בתי חולים בעזה. الغالبية ذهبت. لا إله إلا الله. ברקע המגעים לעסקת חטופים מיד מסיבת עיתונאים של נתניהו, גלנט וגנץ בשידור חי. במקביל לנאום נסראללה שיגורי כטב"מים ורקטות לעבר הצפון. هنا يخطئ العدو من جديد وهذا الهدف لن يتحقق. חיזבאללה גוררת לבנון למלחמה שעלולה לקרות. הוא עושה טעויות. המתקפה המדינית על ישראל. These babies, these ladies, these old people are bombed and killed. We do urge Israel to stop. נשיא צרפת מקרון קורא להפסקת אש, 100,000 בהפגנה פרו-פלסטינית בלונדון. התפתחות מדאיגה גם במפרץ. יורש העצר הסעודי בן סלמן מארח לראשונה את נשיא איראן. זוועות דרך המסך. את רואה? זה, הוא פה, הנה הוא עמד כאן, זה הנקודה שבה הם הגיעו. יפעת גליק בקיבוץ ניר עוז, עם האב שראה הכל דרך המצלמה, והתבצר בממד עם משפחתו וביתו בעלת הצרכים המיוחדים. אמר לו בשקט, ובחטא זה משחק. עושה רעש, אז תופס אותה ומחזיק אותה עם היד. חסמת לה את מה? האם גוססת, הבת בשבי. כל החברים מחכים לאט. החברים של נועה ארגמני שהתגייסו למרוץ נגד השעון כדי שתספיק לראות את אמה, חולת הסרטן. זה פשוטו כמשמעו, הזמן פשוט לא עוצר מלכת בשביל שתיהן. הוא פשוט לא עוצר מלכת, הוא מתקדם. גבורת האב והבן מאופקים שנלחמו במחבלים עד שנהרגו יחד. סתם עצב, געגוע, מנסה לעבור את זה קצת. יש לי חוק, לא משנה מה קורה, לא משנה מה המצב, אני לא מפסיק לחייך עכשיו. שלום לכם. 5 לוחמי צה"ל נפלו בעזה ביממה האחרונה, כולם אנשי מילואים. 4 מהם נהרגו אתמול בתקרית שבה התפוצץ פיר מנהרה ליד מסגד בבית חנון. רב סרן במילואים משה ידידיה לייטר, בן 39, מעין צורים, מ"פ בחטיבה 551, בעברו מפקד פלגה ביחידת שלדג. רב סמל מתקדם במילואים יוסף חיים יוסי הרשקוביץ, בן 44, מגבעות, חטיבה 551. הרשקוביץ היה מנהל בית הספר התיכון פלך לבנים בירושלים. רב סמל ראשון מתן מאיר, בן 38, מאודם, לוחם בחטיבה 551. רב סמל ראשון סרגי שמרקין, בן 32, מקריית שמונה, לוחם בחטיבה 551. ובתקרית של פיצוץ מטען ליד כלי רכב משוריין בצפון הרצועה, נפל רב סמל ראשון במילואים, נתנאל נתי הרוש, בן 34, מירושלים, לוחם בחטיבת גבעתי. מורי שרון, אנחנו אליך עם הפרטים של התקריות הקשות הללו. כן, הלוחמים והקצינים בחטיבה 551, חטיבה מובחרת, הכי מובחרת שיש במערך המילואים של צה"ל, הם נהרגו אתמול בזמן שהם סרקו אזור בבית חנון בצפון הרצועה. אנחנו רואים עכשיו את התיעוד של הכוחות של 551 כשהם פועלים בצפון הרצועה. הרבה מאוד הישגים מבצעיים מוצלחים יש לחטיבה הזאת שפועלת בצפון הרצועה. אתמול הם באזור 4 אחרי צהריים סורקים באזור מסגד, ויש שם ליד המסגד פיר שאותו הם לא זיהו, פיר ממולכד כתוצאה מפיצוץ המטען. אותו פיר ממולכד, נהרגו שם 4 קצינים ולוחמים ועוד 2 נפצעו קשה, הודעות נמסרו למשפחות. ובתקרית נוספת גם שם נהרג לוחם צה"ל במילואים, שם הוא היה בכלי רכב משוריין ואותו כלי נפגע ממטען, גם שם כמובן הודעה נמסרה למשפחה. לגבי הלחימה ביממה האחרונה יש הרבה דיווחים סביב שיפה, צה"ל מחתר את שיפה. המצב כרגע הוא שצה"ל לא מחתר את שיפה, יש כרגע 5 בתי חולים שצה"ל פועל סביבם
יש שם מתוכם 3 בתי חולים שכן צה"ל מחתר אותם, יש שם משא ומתן, יש דיבורים, יש טלפונים, יש קריזות, כנראה שבקרוב צה"ל יחתר גם את כולם. מסביב לשיפה כרגע אין כתר, יש כוחות צה"ל שפועלים שם בסביבה, ומתישהו בקרוב הם גם יגיעו לכתר סביב בתי החולים. מתחת לבתי חולים צריך להגיד, יש פעילות של חמאס, יש מפקדות, יש מתקני אמל"ח, מרכזי עצבים של חמאס, הם כולם בגדר גם הישג תודעתי וגם הישג מבצעי. אף אחד מהם לא באמת game changer של המלחמה, אבל לכולם צה"ל מתקרב בשעות האחרונות. רועי, תודה רבה, עוד נשוב אליך בהמשך. התקדמות במגעים לשחרור חטופים, זה משהו שאושר כבר אתמול. סולימאן מסוודה, אנחנו אליך, ואתה עם התנאים של חמאס לעסקה כזו. נכון, טלי, חמאס גם מערים קשיים, אבל בעיקר יש לו תנאים משמעותיים בהקשר הזה של שחרור החטופים, מעבר לשחרור ההדדי שדווח ואנחנו כבר מבינים אותו ואפשר לאשר אותו. הדבר החשוב ביותר מבחינת חמאס, כך מספר לי היום גורם המעורה בפרטים, זה הדלק. חמאס נערך להמשך הלחימה בעזה לתקופה ממושכת, ואחד התנאים שהוא מעלה בראש סדר העדיפויות שלו כרגע בעסקה הזו שמדוברת בימים האחרונים הוא דלק. אבל לא רק זה, טלי, הוא גם רוצה ומעלה את הדרישה הזאת של הפוגה משמעותית באש, הפוגה ארוכת טווח אפילו, וגם שחרור של אסירים כבדים מהכלא הישראלי, אסירים כבדים, אסירות כבדות, גם זה עולה במהלך השיחות. ועדיין, למרות זאת, טלי, שוררת אופטימיות בצד הישראלי שבכל זאת תהיה איזושהי עסקה בתקופה הקרובה. העסקה הזאת מקודמת גם מהצד הקטרי וגם מהצד האמריקאי. מי שמקדם אותה ומי שכמובן אחראי על העניינים כאן מהצד הישראלי הוא ראש המוסד דדי ברנע, שנזכיר היה בדוחה בקטר בשבוע שעבר, נפגש עם ראש הממשלה הקטרי, גם עם ראש ה-CIA. יש אופטימיות בישראל, אבל לחמאס יש תנאים מאוד ברורים, כאשר בראשם עומדת סוגיית הכנסת הדלק לרצועה. הדלק. בוא נצרף אלינו עוד בעניין הזה את עמיחי שטיין, עם עוד פרטים על העסקה הזו שכנראה באמת התקדמה. נכון, בהמשך למה שאומר סולימאן, אומרים לי גורמים ישראלים, עכשיו בעצם דנים בפרטים, כלומר הצדדים סגורים, כל צד יודע מה הצד השני רוצה, הכל על השולחן, אבל למעשה בסוף זה ייקח הרבה זמן לדון בפרטים, וזה הדיונים כרגע, כלומר זה יתקדם שלב מעבר לדיונים המורפים לגבי עסקה אפשרית. עכשיו למעשה דנים בפרטים הקטנים, וזה ייקח לא מעט זמן, כך אומרים לי גורמים ישראלים. ונשאלת השאלה הפשוטה גם, האם לחמאס יש בכלל את היכולת לשחרר עשרות חטופים, מדברים אולי על 100 חטופים או יותר מסגרת עסקה שכזאת? על פי גורמים ישראלים הערכה היא שכן, שלחמאס יש שליטה וגישה למספר אותו הוא מציע לישראל לשחרר, כלומר זה לא איזה מספר שחמאס זורק לאוויר אולי בניסיון לדחות את הפעילות בשטח, יש לו יכולת. השאלה שוב, האם המשא ומתן הזה זה עוד משחק, זה עוד ניסיון לעכב את הדברים, זה עדיין לא ברור, אבל כאמור כרגע דנים בפרטים, והערכה היא בישראל שבהחלט חמאס יכול לעמוד במילתו, עד כמה שזה נשמע מוזר להגיד את המשפט הזה, אם אכן עסקה כזאת תצא לפועל, לפחות מבחינת היכולת להביא את החטופים האלה לאיזשהו שחרור. כן, ובכל הזמן הזה הלחימה נמשכת כל הזמן, גם בדרום, גם בצפון. אנחנו אליך, רובי אמרשלג בגבול הצפון, לפני שעה קלה ירי, הזעקות בצפון, נסראללה נואם הערב, זה היה גם יום קרב אינטנסיבי, רובי, בגזרה הצפונית. נכון, נתחיל אולי מהחדשות של השעה האחרונה. אזעקות נשמעו בכמה יישובים בדרום הגולן, זוהו 2 נפילות בשטח פתוח, אין נפגעים, אין נזק. צה"ל כרגע תוקף בשטח סוריה. זו לא הפעם הראשונה שבה אנחנו רואים מיליציות שונות שנמצאות בשטח הזה בדרום סוריה שמשגרות לכיוון ישראל. ועוד מילה אולי על האיום שנכנס במשנה תוקף ביומיים האחרונים, איום המל"טים של חיזבאללה. ביומיים האחרונים שוגרו לפחות 6 כאלה. צה"ל מצליח בדרך כלל להתמודד לא רע בכלל עם האיום הזה, אבל אתמול אחד מהם מצליח ליפול בתוך בסיס של צה"ל ולפגוע ב3 חיילים, 2 מהם נפצעו קשה. אנחנו נרחיב על העניין הזה ונביא גם את ההתייחסות של נסראללה בכתבה בהמשך. ועוד דבר, מחר לראשונה מאז תחילת המלחמה צפוי ראש הממשלה נתניהו לפגוש את ראשי הרשויות בקו העימות. הפגישה הזאת תיארך בקריה בתל אביב. ראשי הרשויות ביקשו מנתניהו להגיע לכאן, רבים מהם אומרים אנחנו לא יכולים לעזוב את היישובים שלנו בעת הזאת, ובכל זאת גורמים במשרד ראש הממשלה מתעקשים שהפגישה תהיה שם, מה שאומר שרבים מהם לא יוכלו להגיע לשם. הם הציעו לו אלטרנטיבות, הציעו לו מקומות כאן בצפון, ובכל זאת אנשי לשכת נתניהו מתעקשים שהפגישה לא תתקיים בצפון. תודה רבה, רובי, בשלב הזה.